תסתכל שי, אתה רואה את הפין הזה? הוא נכנס פה, אתה רואה עכשיו, זה לא יכול לצאת אחד מהשני. אני מכניס את הפין הזה שהצד הארוך כלפי חוץ, הגעתי לפין, נתתי סיבוב, חדרתי פנימה, הוא בחוץ. אתה רואה איך הוא בנוי? יש כאן פין קפיצי כזה, אוקיי? עכשיו תסתכל כאן. אתה רואה? יש לו כאן מקום, מסילה שהוא נכנס עליה, הוא לא יכול להיכנס, אתה צריך ללחוץ אותו פנימה וטק, חזק כמו חזק, אין מצב שהוא יוצא. אותו דבר, חבר אליו תקפיץ נוסף. אני עכשיו אין לי סתם לחבר קפיצים, אבל זה הרעיון, זה המפתח. הפין הזה הוא הלכסוני, נותן פה, זה בדקתי בקליבר הוא 3.5, אבל זה לא נורא אם אפילו יהיה 3.25 או אפילו 3, אבל ברזל חזק. שוב מכניס אותו פה, עברתי את הפין, הוצאתי החוצה. יחסית די בקלות, וזה מוצר פנטסטי. תעצרי את הוידאו. פה חברים, יש לי מוט 20 מילימטר. קדחתי לו הור 10 מילימטר, הכנסתי ברזל 10 מילימטר, ריתחתי אותו, הרי ריתוך שייבתי קצת כדי להקל על המחרטה, ופה המוט הזה אני צריך להוריד אותו ל-3.4 מילימטר, זה משימה קשה. יש לי חבר בקבוצה, נתן, מבני ברק, חבר'ה. חרדי שעושה צבא, עושה מילואים, הכל, משקיע, אדם עובד. הוא צריך מפתח לחלוץ פינים במכשיר לסתימות ביוב, בשרשורי הזה. זה לא עולה יקר המכשיר. בכל זאת שאל אותי אם אני יכול לעשות, ואני אעשה. אני מקווה שאני אצליח, כן? בעזרת השם. אני רוצה לומר לכם, למרות שזה ברזל טרנסמיסיה, זה קשה. הנה הגעתי ל-4 מילימטר נקודה משהו, אני צריך להגיע ל-3.4. חבר'ה, זה קשה, כי זה הופך להיות דק, והסכין של המחרטה, אני מרגיש, דוחפת אותו טיפה החוצה לצד, והחריטה אולי לא תהיה מדויקת. כבר היה לי דבר כזה, זה נשבר לי פעם, משהו כזה. גם הסכין נשברה וגם האלמנט. אז לקחת בחשבון שאם זה זול כל כך, עדיף לקנות מוכן. טוב, נתן, אין, עזוב אותך משטויות. אולי יש מצב לקנות מקדח. 3.4, יש מקדחים לכל גודל שאתה רוצה, קורבט, לחתוך אותו, לרתך אותו. אבל אני ממליץ לך, תקנה את האורגינל. בהצלחה.